רבותיי, לא משנה מה אתה עובר בחיים. תתפלל. תתחזק. תעשה יותר. אבל אם לקחו לך, איבדת, אל תתאבל על זה. אם תתאבל על זה, לא רק שלקחו לך את מה שלקחו לך, גם את עצמך תיקח מעצמך. תזכור את זה. תזכרו את זה. בחיים זה יסוד העם היהודי. לא יודע מה אתה עובר. עובר עכשיו עם אשתך הסרט של החיים. אתה יכול להציל? תציל. אתה רואה שזה נגמר? אל תשב תבכה. תמשיך הלאה. תתקדם. חס ושלום, אבא במצב קריטי. תתפלל, תעשה את כל המעשים. תקרא שמיים. נגזרה גזרה. קברת את אבא. בסדר, אתה חייב בהלכות אבלות. אבל שלושה ימים לבכי. קום על עצמך. אתה חייב להחיות את עצמך. למען שלך כוח, לילדים שלך, לאישה שלך. להעלות את אביך לעילוי נשמתו, לעשות מעשים טובים. אם אתה תשקע בדיכאון, אתה לא תוכל לעשות שום דבר טוב למען אבא שלך ולא למען עצמך. רבותיי, התורה נותנת לנו פה להבין דבר אחד ברור. שיש סיכוי, תעשה הכל כדי להשיג. הכל כדי להצליח. אבל שנגמר הסיכוי, שמת הילד, איך אמר דוד המלך? אמרו לו, לא הבנתי. איך נהגת ככה? נפטר הילד, נהגת ככה? לא הפוך, דוד? אמר להם, רבותיי, כשהיה חי הילד, נלחמתי עליו. הלך הילד, הוא כבר הלך. מה, אשיבנו? אני אשיב אותו? אם אני עכשיו אעשה הכל, הוא ישוב? הוא לא ישוב. אז למה שגם אני אלך? מיד אומרת הגמרא, הביא את שלמה המלך. כי מי שחי בכזו אמונה, יכול להביא את החכם שבחכמים. כי לחיות ככה זה חוכמה. לחיות ככה זה יהדות. רבותיי, יש סיכוי? תעשה הכל. לך, תלחם, תנסה, תעשה, תתפלל, קברת שתיקים, מה, רבנים, מה שאתה רוצה. יש סיכוי. אבל אין סיכוי. נגמר. תם ונשלם. עכשיו ללכת ליפול עוד יותר? להתאבל, להיגמר, להתאבד? הפסדת. קורה, כולם מפסידים. איבדת, קורה, כולם מאבדים. אז איבדתי והפסדתי. הכאב של איבדת והפסדת הוא כבר גדול, הוא כבר מספיק. עכשיו לשבת ולחשוב עליו ולהתאבל עליו, זה כאב מכופל, זה כאב שיגמור אותך. זה לא חיים יהודיים. חיים של יהודי זה איבדתי, הפסדתי, כאב לי שזה קרה. אבל אני כבר לא יכול להציל, עכשיו אני מקים את עצמי וחוזר להיות חזק וגיבור בחזרה. איך? שם את זה מאחוריי. נגמר. עבר, היה. אם תשקע בזה, אתה תשקע עמוק יותר. לא תוכל להחזיר את מה שאיבדת. וגם את עצמך אתה תאבד. זה הבין דוד המלך.